חגיגה, יש אחלה חגיגה, כפיים, שיגעון, מזל טוב, חוגגת יום הולדת אדם, אך לא נפריע לה, יש עבודה. הנה עוד קלסר בודקת, שאלה מספר 1, האם יש מזומן משועבד? זו אדם והיא שותפה, טה-נה-נה-נה, את אחלה שותפה, כפיים, שיגעון, מזל טוב. כל אירוע מצלמת אדם, עשתה גם קורס של ברמנים והיא שותפה. קלסרים מחוץ לדלת, היא אוספת לסופש, ואז שולחת מיילים במוצ"ש. אז עדה בקשה אחת, בלי מיילים בשבת, שיגעון, מזל טוב. ועוד מעט ספטמבר בסף, אך אותנו לא עוזבת לעולם. עם עובדיה לא מפספסת אף אירוע או ארוחה, ואנו כאן שרים לה בשמחה. אז עדה לך אומרים תודה, טה-נה-נה-נה, את אחלה שותפה, כפיים, שיגעון, מזל טוב. בואנה, זה היה מעל המצופה. מעל המצופה. היה ממש הרבה, אפללו ממש השתולל פה. אני הייתי צריך לצלם את רותם, ניצן, הביאו בקבוק